ראש חודש טוב ומבורך, חודש טוב. יהי רצון שיהיה ברכת השם על כל עם ישראל. יגן עליהם ויושיע אותם מידי פראי האדם. מידי אלה שאמרו עליהם, והוא יהיה פרא האדם. ישמעאל, כך נאמר עליו. ואנחנו היום רואים מה זה הפרא האדם הזה. אם זה בעזה, אנחנו נותנים להם חשמל, נותנים להם מצרכים, נותנים להם זה, והם מפגזי מתארים שלנו. זה ממש חילול השם שהם עוד קיימים. חילול השם שפראי האדם האלה דורכים על אדמת הקודש של ארץ ישראל. והכי גרוע זה ערביי ישראל, מה שנקראים אזרחי ישראל, שהם הבסדר כאילו. מסתבר שהם לא פחות רעים מהאחים שלהם בעזה. אנחנו פעם אמרנו שאסור למכור להם דירות בצפת, ולמזלנו לא מכרו להם דירות בצפת. איזה מזל שלא מכרו להם דירות בצפת. מה היינו עושים עכשיו שהם יהיו מסתובבים בתוכנו? לך תדע מי בן אדם ומי רוצה לרצוח אותך. זה צריך לדעת את זה. צריך לדעת, צריך לשמור על ההלכה כתקנה. ההלכה אומרת, אסור למכור להם דירות. למה? הם ישבו בתוכנו, לך תדע. אולי הוא טוב, הבן שלו גרוע. איך אפשר? התורה היא דת של חסד ורחמים, והיא מרחמת עלינו. והיא אומרת, תיזהרו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכיר אותם. כשאברהם ריחם על ישמעאל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, תקשיב לשרה, היא צודקת. גרש את האמה ואת בנה. כי לא יירש בין האמה עם בני עם יצחק. כך ההלכה. היום מתברר כמה ההלכה צודקת. מול כל יפי הנפש, הם מצקצקים בלשונם, ליפה, למכובד, דרך ארץ. כל הדרך ארץ שלך, תראה איפה היא מתפוצצת. תראה איך הם מתנהגים, באיזה אכזריות, וכולם מניפים דגלי אש"ף, ורוצים לרצוח יהודים, ואבוי ליהודי שיפול בידיים שלהם. חבל שהם לא עושים תשובה. כתוב שישמעאל עתיד לעשות תשובה. לא יודע למה הם לא עושים תשובה. מה שברור, עכשיו אסור לרחם על אכזרים. אני קורא מפה לממשלת ישראל, אל תרחמי על אכזרים. הם שום רחמים אין להם. אנחנו נותנים להם והם מתאכזרים עלינו. אסור לרחם עליהם. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בהם לאחוז בכנפות הארץ וינערו ראשי ממנה. כמו שמנערים מפה מלכלוך, כך ארץ ישראל תנער אותם מתוכנו, אמן ואמן.